שמי דוקטור מיכאל אבא, אני כירורג פה ולסת. יש לי ניסיון של בערך 15 שנה שימוש בשתלים של אלפא ביו, ויש לי הצלחות מצוינות לאורך טווח, שמירה על גובה עצם באזור הצווארי. מבחינת מאפייני השתל באזור האפיקלי, מאוד קל לקבל את היציבות הראשונית תוך סיבוב מאוד מאוד עדין של השתל, ולאחרי היציבות הראשונית הזאת, למקם את השתל למקומו הסופי על ידי ההחדרה שלו באמצעי כלשהו. מה שהשתל מאפשר לאסוף עצם בזמן ההחדרה, הוא למעשה גורף עצם וגורם לדחיקה והרחבה במקרים קיצוניים. אין ספק שזשהו צעד קדימה מבחינת הטכנולוגיה ומבחינת לקחת מוצר שהיה טוב מלכתחילה, פני שטח שהוכיחו את עצמם לטווח ארוך ולשפר אותו, וכל הכבוד לאלפא ביו על כך.